הלו, כן. כן, אתה שומע אותי? לא. רציתי לשאול אותך, תגיד לי באמת, אבל למה כל הפרסומות נראות אותו דבר? לא, אני רוצה לדעת האם זה צריך להיכנס פה לאוזן? דאץ, מה עם הקליפה? אה, צריך גם קליפה? משהו לא בסדר פה. לא, דאץ הוא מצוין בדברים האלה. ברוך, שלא, עשה אני, קופי.